חלק מההכנות, כמה חשוב לנקות את הבית, לטאטא ולהבריק, וגם לקפל את הכביסה. חשוב מאוד לזכור לכבות את המכשירים הניידים, ולהניח אותם במגירה, וללכת להתארגן לבית הכנסת, תכף תיכנס השבת. איזה חלות טעימות וחמות לכבוד סעודות השבת, כולם יהיו מרוצים. אחרי שכולם נטלו ידיים, אגש ליטול ידיים, ואני אומר את ברכת המוציא, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ.